במצרים קורה משהו נדמה לי די דרמטי. האם אובמה מאבד את קהיר לטובת פוטין? הוא מאבד, ויכול להיות שמתרחש עכשיו משהו מאוד דרמטי. גם מקורות רשמיים רוסיים, גם מקורות מצריים, אומרים שמצרים עומדת לחתום עם רוסיה על עסקה להספקת כנראה 24 מטוסי הקרב המתקדמים ביותר של רוסיה, מיג-35. זה נשק שלמיטב ידיעתי הם לא סיפקו עדיין לשום מדינה אחרת. זה משהו כמו מקביל ל-F-15 שלנו, מתוצרת רוסית, פירושו משלחת של יועצים רוסיים במצרים. זה שינוי דרמטי במצב שבו מצרים עמדה מאז הסכם השלום ב-79. מטוס כזה זה לא סתם מכונת עירייה, זה הרבה יותר מזה. תודה רבה לך. אנחנו נצא להפסקת פרסומות אחריה.